אבל את התוכנית הזו אנחנו נפתח עם מה שקורה באפגניסטן. רועי קייס כתב לעולם הערבי בכאן 11, ראיין בימים האחרונים את דובר הטליבן סוהיל שאהין, שמתאר את המשטר שלהם כשוחר שלום, ולא מבין על מה הזעקה העולמית. אנחנו נדבר על הדברים שנאמרו ברעיון הזה, ועל המצב האמיתי באפגניסטן, איתו ועם פרופסור עוזי רבי, ראש מרכז דיין לחקר המזרח התיכון. ערב טוב לשניכם, שלום שלום. ערב טוב. שלום ערב טוב. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, בוא נראה רועי ועוזי חלק מהרעיון, ואז אנחנו נמשיך. Why we should be scared? We ensure their that there will be no damage, no risk to their property, lives, and they can lead a normal life. It's our plan is protection of the people of Afghanistan. בשיחה חשוב לומר, הזדהנו כערוץ כאן חדשות, אך לא הדגשנו את היותנו כלי תקשורת ישראלי. מצד אחד מנסה דובר טליבן להעביר מסר מרגיע פנימה לעם האפגני, שחלקו חושש לחייו ובורח. Why they are fleeing? Their worries are not based on realities. We are assuring them there will be security and peace as it was not in the past. You know, people are afraid of Sharia laws. Sharia doesn't mean that there will be a killing or that. Sharia means there will be more security, there more stability and more peace in the country. We want a good relation with all the world. Because we need to rebuild and reconstruct Afghanistan. There's a lot of destruction in the country. There was 20 years of war in the country. Then the people of Afghanistan have suffered a lot. Now we have achieving that freedom. We also want the Americans to come to Afghanistan for cooperation and good relations. תקשיבו, זה נשמע כאילו מקום שחייב ללכת לנפוש בו בקיץ הבא, אחרי כל הקורונה והעניינים. מה אתם אומרים? כן, תראי, סך הכל אני חושב שאין ספק שאתה, מה שראינו פה, ששמענו פה, באמת הדברים האלה, זה בהחלט חלק מהמתקפת החיוכים, ככה אני לפחות מכנה את זה, של הארגון הזה, שכמו שאנחנו באמת יכולים להבין, הוא מנסה גם להראות לעם האפגני שהוא השתנה, כי בסופו של דבר צריך לזכור שגם האנשים האלה שבורחים בשדה התעופה של קאבול, הם זוכרים היטב איך הם חיו בזמן הטליבן, הם מאוד מאוד חוששים, וגם אני חייב להגיד, אנשים שאני מדבר איתם בימים האחרונים, כמעט כולם מאוד מאוד חוששים, ולכן יש פה באמת מסר פנימה, לנסות להראות נשתננו, עכשיו נקים סוג של ממשלה עם כולם, אבל בשטח, לוסי, אני חייב לומר שמה שאנחנו שומעים שכן יש כבר סוג של רדיפות ודברים כאלה, והפרות של זכויות, כלומר זה כן מתחיל, אז יש פער מאוד גדול בין הניסיון של באמת הטליבן לנסות להראות חזות אחרת, השתננו, להראות למערב וגם לעם האפגני שאנחנו כבר לא אותו טליבן של פעם, לבין מה שבאמת קורה בשטח, כשאני חייב להזכיר שזה גם נעשה, גם כן בחסות של קטר, אותה קטר שתומכת בחמאס בעזה, היא זאת שכרגע הפטרון המשמעותי של טליבן, הערוץ שנכנס להרמון הנשיאות בקאבול, כאשר הם נכנסו לשם, אחרי ההשתתות היה ערוץ אל ג'זירה הקטרי, אז אין ספק שיש פה באמת מערכת משומנת כדי לנסות להראות את זה, אבל המציאות שונה, ואני חושב שאל מול באמת מתקפת החיוכים הזאת, את יודעת, עוד מוקדם לדעת לאן דברים הולכים, לא מן הנמנע גם שאנחנו נראה סוג של, ואנחנו כבר רואים טיפה התנגדות באמת, אולי התנגדות חמושה לטליבן באזורים מסוימים, למרות שבלי האמריקנים זה לא מספיק, וכאמור ראינו גם את הקריסה המטורפת של הצבא האפגני, את הבריחה של הנשיא לאבו דאבי, כלומר סיפור די גמור, אבל בסופו של דבר, אנחנו לא הולכים לתקופה של יציבות באפגניסטן. כן, עוזי, אתה יודע, מתקפת החיוכים האחרונה שהייתה, הייתה של איראן עם הנשיא רוחני, שבסוף התברר שזה לא ממש קסם, הוא ניסה להלך קסם, זה לא היה ממש קסם, ולא ממש, איך נגיד, חיוכים, אבל אתה יודע, השאלה היא, האם באמת, אולי, הטליבן,
שינה את פניו. ושאלה נוספת, זה אם אנחנו שומעים את מה שרועי אומר, שבעצם קטר עומדת מאחורי ארגון הטליבן, כמו שקטר עומדת מאחורי ארגון חמאס, מה הבעיה שמדינות העולם המערבי יבואו ויגידו, רגע, רגע, אנחנו רואים פה מדינה בעייתית, כמו איראן, בואו רגע שנייה, נתחיל להטיל סנקציות, לשנות את המערכת יחסים שיש לנו איתה, אולי שווה לבחון את זה מחדש. טוב, תראי, זה שתי שאלות מאוד טובות. אני מסכים עם הדברים שרועי כאן אמר. אני זוכר שבקודמים, בכל זאת אנשים שיותר מרושתים תרתי משמע, ולכן המלכות כאן הוא אדיר. המדינה תישאר ענייה, יהיו בה תמיד את הכיסים של סינדיקט של פשע, הטליבן עצמם הם בסופו של דבר סוג של מאפיה שמנהלת אימפריית סמים, והנה מה שיקרה כאן. בתוך אפגניסטן הם יעשו את מה שהם יעשו בקצב כזה או אחר, ואנחנו מכירים בדיוק למה הם מסוגלים. בחוץ הם ינסו לבנות על שלושה דברים. רצון סיני, להפוך את אפגניסטן לגשר בכל מה שנקרא חגורה ודרך, זה מאוד מאוד חשוב במפה הסינית. רצון רוסי, להבטיח שאין כאן בעצם גלישה של הדברים האלה לכל הסטנים של באמת יוצאי ברית המועצות וכך הלאה, ורצון אירופאי לעשות עסקים ולחשוב על כתמול שלשום. הם רוצים בעצם בוא נגיד להתביית על הדבר הזה, כולל נאיביות מערבית מסוימת, ואפגניסטן נופלת למלכוד, משום שבפנים התוכן יהיה מאוד בעייתי. המדינה הזאת תהיה מדינה שלא תוכל להמריא, אבל היא תוכל להתנהל, כמו שרועי אמר, יהיו פה כיסים של התנגדות, אבל זה לא כיסים שיוכלו בעצם להפיל את הטליבן, ולכן אנחנו כאן באיזשהו מלכוד מאוד מסוכן, שבא ואומר גם בין היתר לארגוני האסלאם הרדיקלי באשר הם, בערבית קוראים לזה מוקאומה, או כל סוג של התנגדות, כשאתה נתקל בכובש מערבי כופר, או איך שלא תקרא לזה, כל מה שאתה צריך זה, בערבית קוראים לזה סומוד, כן? הנושא הזה של עמידה איתנה, כן. התנגדות נכונה, ובסופו של יום, אם יש לך מספיק סבלנות, אתה הוא זה שבעצם תנצח. זה מסר מאוד מאוד בעייתי, גם טקטית מעשית, וגם ציוויליזטורית, גם מבחינה תרבותית, ולכן אני רואה כאן בסופו של יום, מצב שהוא מאוד לא סימפטי, למי שרוצה מזרח תיכון קצת אחר, וקיבה שבמאה ה-21, כמו שיש מדינות ערביות שהולכות לכיוונים אחרים, זה יקרה במקומות אחרים. את אפגניסטן אפשר לשים או להוסיף אותה לחגורה הקשה של המזרח התיכון ומרכז אסיה. אני באמת רוצה רגע שנייה להבין, ורועי, אני רוצה לשאול אותך, קודם כל, מה התגובות בארצות הברית, בוא נגיד, האם זה בכלל מעניין את האמריקאים שהם רואים את התמונות האלה, האם זה היה תקף בדיוק לשנייה וחצי, כשראו אנשים מתלים על מטוס, אומרים, אוי אוי אוי, זה נורא, זה לא אולי זה, ואז, אתה יודע, אחרי יומיים נרגרו האורחות, ואמרו, אוקיי, זה מה יש, אבל אנחנו לא יכולים, איך הם אומרים, no boots on the ground, כמו שאובמה ביקש לפני כמה שנים. אני חושב שמבחינת האמריקנים, מבחינת ממשל ביידן, וגם אני חושב שראינו את זה בנאומים שלו, יש ניסיון באמת להסתכל פנימה. מבחינת האמריקנים, הם השקיעו גם הון תועפות, מיליארדי דולרים באפגניסטן ב-20 שנה האחרונות, היו שם גם עבדות קשות, שורות החיילים האמריקנים, ובאמת אני חושב שמבחינתם, כביכול נשאלת השאלה, בשביל מה בעצם להישאר שם ולהילחם שם, וגם נזכיר שהרעיון של היציאה מאפגניסטן גם קודם, גם בזמן נשיאת ארצות הברית הקודם דונלד טראמפ, שגדיל וגם עשה את ההסכם כביכול, ההסכם שלום הזה בחסות קטר עם טליבני, כלומר היה פה איזשהו ניסיון כן ליצור איזה מארג פוליטי שגם הם ייכנסו לתוכו. אני חושב שבגדול האמריקנים, אני לא חושב שלמרות התמונות האלה וכל הדברים האלה, את יודעת, בסופו של דבר אנחנו חיים בתקשורת, והדברים עוד כמה ימים, הסיפור הזה יכול ללוות אותנו, אבל יעלו דברים אחרים על סדר היום. אני לא חושב שהסיפור הזה מספיק מעניין את הציבור בארצות הברית, כדי שזה באמת יגרום לאיזושהי התנגדות או מחאה משמעותית. כן, כמובן יש זעזוע, התמונות מאוד לא פשוטות,
אבל לוסי, אני גם מזכיר לך שגם בסוריה, את יודעת, שהיינו בשנים האחרונות את כל התמונות הקשות, אז היה הרבה מאוד זעזוע, עד היום, את יודעת, אנחנו יודעים איך זה נגמר בסוריה, שבסופו של דבר, משטר רצחני של בשאר אל-אסד עומד על טילו, וגם אם זה עם קביים רוסיות ואיראניות, ובסופו של דבר המערב וארצות הברית לא עשו יותר מדי בשביל לגרום לו ליפול, למרות כל מעשי הזוועה ופשעי המלחמה שלו. אתם יודעים, אתה הזכרת את דונלד טראמפ, על אף שהוא נתן, כאילו, על כך שהוא נתן את הלגיטימציה אולי לכל המהלך הזה, ומאוד מפליא אותי שכאילו ביידן, בניגוד לטראמפ, שכשהוא נכנס לנעליים של קודמו, שישב, אנחנו זוכרים את אותה הסצנה שהוא יושב ומבטל צווים נשיאותיים אחד אחרי השני של הנשיא הקודם, מאוד מפליא אותי שביידן דווקא לא בא ואמר, אוקיי, אני דווקא לא הולך לנקוט בגישה הזאת שטראמפ התחיל אותה, שאולי גם בסופו של דבר הייתה לא הומנית כלפי האפגנים. כן, אני חושב שתראה, בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים על הממשלים האמריקנים, אז מסתכל על, אני חושב שהנשיא היחיד שבאמת האמין בסיפור הזה של הפלישה לאפגניסטן והפלישה לעיראק, זה היה ג'ורג' בוש הבן. גם אובמה בסופו של דבר, הוא כן חתר להוצאת הכוחות, הוא גם בעיראק, הוא הוציא את הכוחות ב-2011, וראינו שם איך זה נגמר 3 שנים אחרי זה בהשתלטות של דאש, ואני חושב שגם טראמפ, הוא הצהיר תחת כל יצרנן, שהוא לא רואה סיבה בהישארות של הכוחות. אני גם מזכיר לך שטראמפ גם רצה להשיג את הספוחון מסוריה, ובסופו של דבר תכנו אותו כן להשאיר שם את הכוחות, ועדיין יש שם כוחות. אז אני חושב שדווקא בהקשר הזה, גם הנשיאים משני הצידי המפה הפוליטית מבינים את הרגישות האמריקנית לעובדה שבסופו של דבר החיילים האלה אמריקנים נפצעים, נהרגים בזירות שלא בכך מבינים למה נלחמים בהם, כי כמו שאת אומרת, זה אלפי קילומטרים מארצות הברית, כלומר כל הזירות האלה, אז בשביל מה אנחנו נלחמים שם, ואני חושב שגם ביידן מבין את זה, למרות שאולי הוא היה רוצה לעשות את ההפך ממה שטראמפ עשה, אבל אני חושב שהוא מבין את זה, כלומר, זה לחלוטין צרכים פנים אמריקנים גרדה, אין ספק, כי אני חושב שמבחינת ביידן, כאמור, התמונות האלה לא נוחות לו לראות את התמונות האלה שאנחנו רואים משדה התעופה בקאבול, של אלפי האנשים שם, תקועים שם, מעבירים תינוקות לחיילים, זה באמת תמונות מאוד קשות, ואני חושב שאבל בסופו של דבר הוא מבין שהסערה הזאת תשכח אולי, הוא אולי מקווה כך. עוזי, אתה יודע, אני שומעת את מה שרועי אומר, ואני שואלת את עצמי, זה לא קצת התעממות מצד ארצות הברית לשאול, למה אנחנו צריכים להילחם את המלחמה הזאת, למה אנחנו צריכים ללכת לשם, למה חיילים שלנו נהרגים שם, מה זאת אומרת, למה? אתם נכנסתם, אתם חשבתם, כמו בפלישה לעיראק, חשבתם שיש שם משהו, ניסיתם להוריד את השלטון, ואז התיימרתם לשנות משטר ולהגיד, הנה, אנחנו מנסים ליצור דמוקרטיה, שזה דברים שלא עובדים, זו חשיבה מערבית שלא עובדת בכלל. לוסי, אני חושב שהיום אנחנו יכולים לומר, בפעם המי יודע כמה, תראי, זה שאמריקאים נסוגים, אני לא רוצה להפיל את זה על ביידן, אני חושב שקורה כאן משהו גדול, שהוא שייך לרצף הזה של אובמה, טראמפ, ביידן, אם יש בעצם קו ששזור כחוט שני בממשלים הללו, זה החלטה אמריקנית מודעת לצמצם נוכחות, לדלל כוחות במזרח התיכון, להעתיק את הדגשים למקומות אחרים, זה נושא לדיון אחר, קורה כאן שינוי עצום, שמחייב גם את ישראל לעשות איזשהו חישוב קצת אחר, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אני בהחלט שאת אומרת התעממו, את יודעת, יצא לי לדבר בארצות הברית עם הרבה חברים במהלך השנים, גם על איראן וגם על אפגניסטן. אני יכול להגיד לך שבאמת, אני אומר את זה בכל הכבוד, בהרבה מאוד מקרים גיליתי שהם לא בדיוק מכירים את אפגניסטן, וגם אין לנו זמן לדבר על זה, לוסי, אבל זו מדינה של אלפי שנים. זה הכיכר של מרכז אסיה. אלכסנדר מוקדון היה כאן. אין מי שלא נכנס לאפגניסטן, זו מדינה בלי ים, תקועה באמצע, יש לה משאבים פה ושם, אבל היא תמיד הייתה בדרך מאוהל, ואם יש משהו בהיסטוריה האפגנית שאפגנים מודעים לו, זה הנוכחות של כובש זר. עכשיו, אני מסכים איתך שיש פה התעממות, אבל תני לי רק להגיד מילה אחת. ההיסטוריה של אפגניסטן היא אולי ההיסטוריה הכי מורכבת והכי בעייתית מרוב המדינות באזור. יש לך שם בעצם דוברי טורקית ודוברי פרסי, טאג'יקים, פשטונים וכך הלאה, אם את רוצה באמת שעה טובה להבנה של העניין הזה, זה באמת הספרים שלך לדחוסייני,
במיוחד הספר האחרון שלו מ-2007, אלף שמשות זוהרות, את תראי בדיוק כמה הסיפור הזה הוא מורכב, ואמריקאים מדברים על אפגניסטן כאילו שזה מונוליט, הם לא רוצים, אנחנו לא יכולים. תראי, אני אומר שוב, הגיע הזמן שגם אנחנו בעצם ניטול קורה מבין עינינו. אתה רוצה לדבר על מקום כמו אפגניסטן, לך תלמד אותו לפני שאתה נכנס, לך תבין מי אתה נפגש שם. מי שחושב שהטליבן רק ישבו וחיכו שהאמריקאים יצאו כדי לעשות זאת, זה לא נכון. טליבן עבדו בעשר השנים האחרונות, הם כיננו בתוך אוכלוסיות כפריות, הם סיפקו שירותים, הם יצרו הרבה מאוד קוניונקטורות במעברי גבול למדינות כמו איראן וטורקמניסטן, ולכן הכוח שלהם בעצם מצטבר, וכשהאמריקאים הודיעו שהם עוזבים, החל הלחץ פנימה, והקלות הבלתי נסבלת, לוסי, של מעצמה שקיימת כאן 20 שנה, הקלות הבלתי נסבלת שבה מתפרק אותו צבא, שהאמריקאים אומרים בפה מלא במשך שנים, הוא מטופח, הוא מאומן, הוא מצויד, הוא בשעת משבר ידע בעצם להשיב מלחמה שערה, לא מיני ולא מקצתי, ואנחנו כבר היינו בסיפור הזה בעיראק במובן מסוים, ובמקומות אחרים. בואי נסכם ונאמר, כוח צבאי, בטח שבמאה ה-21, אין בו כדי לשנות מציאות, ומבחינה זאת אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על דרך אחרת, להנגיש את מי שרוצה לפתור בעיות במקומות האלה, למערכות של חינוך, של תרבות, של כלכלה, ועוד הרבה דברים אחרים. כן, דמוקרטיה זה... עצוב מאוד, אבל... עצוב. גם דמוקרטיה יש לזכור, שדמוקרטיה זה, בסופו של דבר, זה חינוך של הרבה מאוד שנים, זה לא בום טרח גמרנו. זה נכון. אז לא אפילו דמוקרטיה, אתה יודע, התנהלות נכונה של מדינה, זה לאו דווקא דמוקרטיה, אני לא יודעת אם דמוקרטיה זה משהו מוסד שעובד בכלל במזרח התיכון. למרות שאנחנו בדמוקרטיבי, תן לי רק להגיד לך, שכשאתה אומר דמוקרטיה, במקומות מהסוג הזה, יש לזה צליל מאוד לא מחמיא, כי זה מושג שנתפס בעגה המקומית כמושג מערבי. כן. ומיד יש כאן באמת השתוללות של הרבה מאוד תיאוריות קונספירציה, ולכן אני אומר, באמת צריך לעשות את הדברים בשום שכל, בטח שלא לבוא עם כל החצוצרות והטופים של הדמוקרטיה, ושל הסיסמה או המשימה שהושלמה, זה תם אך לא נשלם, ואנחנו מכירים את הדברים הללו, ואפגניסטן תהפוך להיות מוקד של בעיה, שכמו שאמרתי, כמו שניסיתי לתאר, יהיה מאוד מאוד קשה להתנהל מולה. אני שומע את האיחוד האירופאי שאומר ש... בדיוק שם רציתי עכשיו לגעת איתך בנקודה הזאת. אנחנו הולכים לראיין את שר החוץ של סלובניה, אנג'ל לוגה, שנמצא כרגע בארץ, ובאמת, אתה יודע, הפעם האחרונה שראינו את ההמונים של פליטים מגיעים לפתחה של אירופה, ואירופה סוגרת להם את הדלת, בסוף מי שנאלצים להתמודד עם זה, זה יוון וזה טורקיה, תסבוכות של תשלומי כסף לארדואן, שיכול לעשות מה שהוא רוצה, מסיים בסוף, הדבר הזה גורם לו להמשיך להישאר בשלטון, כי בעצם האיחוד האירופי תומך בו כל כך הרבה. מה הסיכוי שאנחנו נראה שוב את אותם סירות של אנשים שמגיעים דרך הים, אנשים מוצאים את מותם בים, ועוד הפעם האיחוד האירופי עומד מהצד ולא יודע מה לעשות, ועוד הפעם יוון טיפול הזה, ואני יכולה להגיד לכם שבפעם האחרונה שהייתי ביוון, רוב הפליטים כבר היו משם, מאפגניסטן. הם כבר לא היו מסוריה, והם כבר לא היו ממקומות מאיראק, או מכל המקומות שאנחנו אולי היינו רגילים לראות עד אותה תקופה. כבר רוב הפליטים שהתחילו להגיע ליוון, היו מאפגניסטן. השאלה היא, מה יקרה הפעם? אני בהחלט חושב שזה יימשך, ואולי לא באותו היקף כמו שראינו בשנים של 2014, 2015, 2016, עם כל הסיפורים של המזרח התיכון, אבל זה יימשך, וזה באמת מעגל רשע, שהטבת לתאר אותו בשאלה שלך, לא יחזור באמת על הפרטים שלו, אבל אני חושב שכשאנחנו אומרים איחוד אירופי, כשאנחנו אומרים עולם מערבי, אנחנו חוטאים במושג שהוא קיים אצלנו בתודעה, הוא באופן פרקטי ומעשי לא עובד כמונוליט, הוא לא עובד כגוף אחד, ולכן צריך להיזהר בסופו של יום מהמינוח הזה, משום שכאן כל מדינה עושה חשבון לעצמה, אותה סלובניה גם כן, ואני בטוח שמבחינות רבות מדינות מחפשות כאן דרך אמצע. אם אני שומע מהנציג של האיחוד האירופאי שאין מה לעשות, הטליבן פה וצריך להכיר בזה ולבדוק מה עושים מולו, אני בדיוק מבין שאנחנו בעצם היינו בסרט הזה בעבר, על מה תדבר איתו, איך תדבר איתו, זה כבר שאלות אחרות, אבל אני מבין שיש כאן באמת מלכודת,
או פח יקוש שבעצם ניצב בפניו של העולם המערבי, ומדינה למדינה תעשה את החשבון שלה לדעבוני. אנחנו לא נראה כאן בעצם איזושהי תוכנית מרשל שאמורה להוציא את ההרמונים מהאש עבור אפגניסטן, אלא בדיוק להפך, כל אחד והאינטרס שלו, כל אחד ינסה בעצם להוציא מתוך הבוקה והמבולקה משהו שמשרת אותו. לדעתי לאורך זמן זה תהליך הרסני כמובן לאפגניסטן, אבל הוא לא מוסיף בריאות, לא למרכז אסיה ולא למזרח התיכון. לכן פשוט עוד אתגר ממסכת האתגרים שניצבת אל מולנו. כן, רואי? כן, אני חושב שבסופו של דבר אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו הולכים בתקופה של חוסר יציבות. אני לא רואה איך המערב מצליח לפתור את הסיפור הזה, לא את הסיפור של הפליטים. אני חושב שכבר במערב וגם עוד תמיד מבינים שהם יצטרכו לשתף פעולה עם הטליבן במידה כזו או אחרת. ואני חושב בהקשר הזה שאני חושב שהמפסידים הגדולים של האירוע הזה, זה מן הסתם, זה האנשים האלה באפגניסטן, הוא אנשים אולי קצת פחות, שאנחנו רואים, מסתכלים עליהם כהמוני אנשים כרגע, כל אחד יש פנים, יש שם, והם האנשים שבסופו של דבר, יום אחד התחלף להם שלטון, והם לא כל כך עכשיו יודעים מה לעשות. אני מדבר עם הרבה מאוד אנשים שם, ובאמת, שגם מבקשים סיוע, גם רוצים עזרה, גם לזכור, זה מדובר במדינה מאוד ענייה, מאוד שב-20 שנה האחרונות, אולי בסופו של דבר האמריקאים ניסו לפתח שם משהו, אבל השחיתות שם, שאני חושב שהיא חלק המשמעותי גם ממה שקרה לצבא האפגני ולשלטון שם, עדיין נותרה, והרבה אנשים שם נותרו עניים, חסרי כל, וזה לא הולך להשתפר בתקופה הקרובה, למרבה הצער. כן, רועי קייס ועוזי רבי, איזה תענוג, איזה שיחה מעניינת, תודה רבה לשניכם. תודה, תודה. תודה רבה. ביי.